שלום, היום במדע בבית נזיז קשית באמצעות כוח המחשבה. בשביל הניסוי הזה צריך קשית ובקבוק. שלום, היום נמצאת איתי העוזרת הדס, שלום הדס. והיום, תראי, אני, יש לי מחשבה ויש לי טלקינזיס, אני יכול להזיז דברים באמצעות המחשבה. תראי, יש לי כאן בקבוק ויש לי כאן קשית. שימי לב איך אני מזיז את הקשית הזאת באמצעות כוח המחשבה, אני צריך רק קצת להתרכז. איך עשית את זה? טוב, האמת היא שזה... כאן טריק מדעי מאוד פשוט. מה שעשיתי זה, לפני ששמתי את הקשית, אני שפשפתי אותה בשיער, הנה, אני אשפשף בשיער שלך טיפה, ואז, את יודעת מה קורה שחומר פלסטי שמשפשפים אותו בשיער? חשמל סטטי. נכון, נוצר בו חשמל סטטי, ואז חשמל סטטי גורם לדברים להימשך אחד לשני, כי הם נטענים במטען חשמלי. נגיד, עכשיו ששפשפתי את הקשית בך, הקשית נטענה במטען חשמלי שלילי, ואת נטענה במטען חשמלי חיובי. אז קחי את היד שלך, ותקרבי אותה לקשית, והנה, גם לך זה עובד. עכשיו, שימי לב משהו יפה, למרות שאת שפשפת קשית ואת הטעונה במינו, בפלוס, גם אני, גם אליי הקשית הזאת נמשכת. וכדי להסביר את התופעה הזאת, זו תופעה שנקראת כיתוב. הקשית גורמת לי לכיתוב, היא מושכת את המטענים שביד שלי קרוב אליה, ואז נוצרת משיכה. באתר נסביר את זה יותר בפירוט. ואז האמת היא שאתם יכולים לעשות את הטריק הזה לפני אנשים ולעשות להם את הקסם הזה. כוח המחשבה. כוח המחשבה זה שאני יודע מדעים, וחשבתי לעשות את הניסוי הזה.